קאנל און הפרסום בשפה הרוסית, פרסום ביאנדקס. אז כפי שאתם יודעים, אנחנו מתקרבים ל-31 ל-12, שזה תאריך מאוד משמעותי עבור רוסים ברוסיה. הם חוגגים את החג האהוב שלהם, שנה חדשה. חג שמלווה בהרבה חגיגות, הרבה חופשות ושינוי בהרגלי צריכה. וממש קרוב לתקופה הזאת, ינדקס משחררת תוסף חדש, שזה הרחבת וידאו למודעות ברשת דיספליי. אז איך עושים? זה ממש מגניב, ואנחנו נראה איך עושים את זה ממש בקלות. אז יש לי פה קמפיין שמדבר על שנה חדשה ומבצע, וכרגע איך שזה נראה ברשתות ואתרים אחרים, זה טקסט, דומיין ותמונה. יש כל מיני פורמטים. עכשיו לאותו טקסט אנחנו בעצם יכולים להוסיף וידאו. איך עושים את זה? נכנסים לאדיט, ואני מקווה שזה מופיע אצלכם, אצלי זה הופיע בכל החשבונות. אנחנו לוחצים אד, ואנחנו עושים בני מתוך טמפלט. אני אוהבת את הטמפלט הזה, אבל זה לא משנה, טעם אישי ואולי כמה טסטים שצריך לעשות. זה מאוד פשוט, הטקסט הוא לא משתנה, הוא נלקח אוטומטית מהמודעה, לכן כדאי קודם להשקיע בכתיבת המודעה. זה שונה ממודעות טקסט לרשת החיפוש. ועכשיו פה אנחנו יכולים לעשות ממש אפלואוד של הוידאו שלנו, ואם לא, יש פה דבר ממש ממש מגניב, ספריית וידאו עם מלא סרטונים איכותיים. אז למשל לתקופה של הנובי גוד והכל, יש פה סרטונים. בואו נמצא. ניקח את זה, אנחנו יכולים להציג את זה, לראות איך זה נראה עם הטקסטים שלנו. אוקיי, אז יש את זה, ואני גם יכולה, למשל פה אני עושה פרסומת לחמת גדר, וזה סוג של ספאט, אז לבחור משהו כזה. אני במקרה טענתי גם את הסרטון שלהם, אבל הוא לא התאים לי בגדלים, וזה צריך להיות 15 שניות, וסייז 50 מגה בייט. לפעמים לוקח זמן לייצר את הפורמטים המתאימים בדיוק, לכן הספרייה הזאת משרתת אותי. אז אפשר ליצור פה מודעות ממש נחמדות. הדבר היחיד בטקסט שאנחנו יכולים לשנות זה הכפתור. ופשוט יש לי מיליון שפות. אז ככה זה ייראה. אפשר גם לשנות את הצבע של הכפתור. אוקיי, ממש מגניב, אני אוהבת את זה. מאוד אינטואטיבי בגדול. הצהוב היה הרבה יותר טוב. ועושים create. ושמירה. ובעצם יש לנו את הפורמט החדש של המודעות עם הרחבת וידאו. אז זה ממש ככה מגניב ומרענן לתחילת השנה. אם אתם צריכים עזרה ביאנדקס, אני כאן.